הרכב בסיס של כאילו שמונה נגנים? שזה כולם אנחנו. ואז אתה יכול לתפס אצלה. או יכול לתופף קצת. ברק יבוא. או יבוא לשיר. ונגן בקלרינט. אתה בא לנגן רגע בקלרינט? יכול בחצוצרה. מה? אני יכול שטוש. אבל מה זה לא... אני אנשים, תשמע. יצא וידאו? מה לעשות חבר לנו, בוב מרלי? בוב מרלי. You saw Mira baby? No, you didn't see the Mira baby. Not possible. This is 400 long years. Hello, baby. Hello. Nice to meet you. Hi. Mira. Marina, you must see me, wow. I feel like I know you. You know, for sure. Yeah. For sure you know. But we never met each other. Hello. Hello. Adas. Marina. Let's
כבר נגמר ואלפיים שום גרים כבר התרגלתי את הזמן כבר מזמן אני נעזתי אבל אני לא לבד כולם זרים איתי ביחד שאני מטומטום לסוף הזה שלי זמן ופחד אני שחור חושב לא רואים אותי אני למד מרובות מחספסים אותי אני שמונה שלא שיצו אני גרפיתי שצרו אני עולם שלם אבל לכך תגיעו אותי ויש לי קומנטרי ביוטיוב כמה פרקים, אחד הפרקים זה הפרק איתנו במדבר נקראתי לסיון שקפתי מכל ואת רציתי לעזור אני קראתי לסיון אבל נרדם כבר מזמן וקיביתי לעזור אני קראתי לסיון מהלון מרצוץ את נראית מקטנה אני קראתי לסיון אבל את לא קונה את שיחה מרקים אם תסתכל עליי תבין שזה מראה הצבעים שמראש לך מצלות ההחלטה ואין תשמע תבין שזה פולחה תפליג אולי יום נקסים את הדממה אז בואו נתקל לך והיום הכל היה חלה עבר מאחורינו חלה סיים מה שהיה כל כך נעים שמחבים להגדרה לא טוב ציוד שמתגלה כשמתקפץ את האשליה שבאו בלחץ מצפצפת אליו לאחור שיחה מתוקה אבל עד לא התחלף הרמזור תקחי נשימה עמוקה תוציא עבר קחית הנרות נשמה תפסיקי לפעור קראתי לך סיון אבל את לא עונה השיחה מתאימה אני קראתי לך סיון מהצד השני את בנית לי חומה כשהלכתי אלייך יחף במדבר אני קראתי לסיון אז הנה אני כאן המסע כבר נגמר זה כל ההקדשות אוקיי, חבר'ה, שיר הבא מוקדש ברשותכם זה שיר הבא מוקדש אופיר ג'יו כן, אנחנו עדים אותך, אתם פגידו חזק שיר, אני שמחת Thank you.
פעם ראשונה שאנחנו מבצעים את זה בהופעה. כן, הנה תשמע.